איפה אנחנו היום בנושא הזה של, תקרא לזה דו-קיום, תקרא לזה חיים משותפים, תקרא לזה שכנות, לא משנה, ערבים ויהודים בסיר לחץ אחד. תודה רבה, אימן. א', זה כיף לדבר אחרי פרופסור סמוחה ואחרי אמל, כי אמרו הרבה דברים שהייתי אומר, אז חסכו לי ואפשר להתקדם טיפה קדימה. אני אתייחס קודם כל לנקודה האחרונה שבה נגעת, אימן. אני לא חושב שיש לנו את האופציה באמת לוותר. לוותר זאת אומרת שלתת לכוחות האפלים במדינת ישראל שרוצים לראות דוגמה אחרת של חיים בין יהודים וערבים לנצח. למעשה זה להפסיד. ואני טיפה אגע כבר בכותרת של הדיון שלנו. דו-קיום יהודי-ערבי. אמל טיפה התייחסה לזה. הרבה אנשים עדיין חושבים בישראל שדו-קיום בין יהודים וערבים אפשר לעשות אותו כפי שחושבים על דו-קיום בין סוס ורוחבו. גם שם יש דו-קיום, אחלה דו-קיום. ממש הרמוניה מדהימה, מקסימה, תמונה פסטורלית, אין כמוה. אבל בפועל אחד עושה את העבודה ואחד נהנה מהרכיבה. דו-קיום כזה הוא לא דו-קיום שאפשר להכיל אותו בין יהודים וערבים במדינת ישראל. זו הדוגמה הקיימת היום במדינת ישראל. זה המעמד שכנראה הרבה אנשים ברוב היהודי עדיין חושבים שאפשר לקבע בו את האזרחים הערבים במדינת ישראל. ובלי לצאת מהקונספציה הזאת ולחשוב על דו-קיום שוויוני, לדעתי אי אפשר לקדם נושא של חיים משותפים בין יהודים וערבים במדינת ישראל. אז הייתי מתקן את הכותרת לדו-קיום שוויוני בין יהודים וערבים במדינת ישראל. הנקודה השנייה שרציתי לגעת בה, בהתייחס לדברים של פרופסור ידידי, פרופסור סמי סמוחה, הוא דיבר על ירידה בקבלתם של אזרחים ערבים להגדרתה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית מ-71% ב-2006 ל-57% ב-2011. אני אומר, wake up and smell the roses. עדיין פה, אבל בדרך כלל לורדים יש תוחלת חיים קצרה. אז או שמתעוררים מהר מאוד ומריחים אותם ומטפחים אותם ודואגים לנטוע עוד כמה שורות של לורדים כאלו, בכדי להבטיח שבעונה הבאה עדיין יהיה לנו את ה-57 שאפשר לבנות עליהם, או שמתעלמים מהנתונים שעדיין חיוביים, עדיין אומרים שיש לנו רוב משמעותי בחברה הערבית שהוא מוכן לאנגייג'מנט אפילו לא שוויונית בהגדרה הלאומיות של מדינת ישראל. אפילו מעמד, אפילו למצב שהאזרחים הערבים למעשה אומרים, אנחנו מוכנים לקבל להיות במדינה שמעמדנו הלאומי הוא לא שוויוני. לקבל הגדרה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, זאת אומרת שהרוב של האזרחים הערבים אומרים להיות במעמד לא שוויוני מבחינה לאומית עדיין מקובל על הרוב של הציבור הערבי. אז כל עוד זה עדיין מקובל, אני ממליץ בעיקר למוסדות הרשמיים של המדינה באמת להיכנס לשיח אסטרטגי ומהותי על איך מסדירים את היחסים בין האוכלוסייה הערבית למדינת ישראל. שלמעשה מוביל אותי לכמה נקודות מרכזיות שחשבתי להציג בפניכם. א', אין ספק שבחלק מהדברים יש התקדמות, יש התקדמות טובה. אנחנו רואים שיש דברים שאפילו תורגמו למדיניות חיובית וטובה, בעיקר בתחום הכלכלי, הממשלה הנוכחית והממשלה הקודמת, ואפילו כבר כמה ממשלות שעברו בתקופה האחרונה, כן ראו בנושא של שילוב כלכלי כדבר חיובי, ואני כן חושב שזה סולל דרך שאפשר לבנות עליה, אבל יש הרגשה שמדיניות הממשלה נתקעה בזירה הכלכלית, נתקעה בשיח על שילוב כלכלי של האזרחים הערבים, ושכחה ששילוב של 20% מהאוכלוסייה צריך להיות גם כן באלמנטים נוספים בחיי המדינה. הדבר המצער ביותר שקרה מאז אירועי אוקטובר, פרופסור סמוחה, היה למעשה התחלת נתק בין המנהיגות של מדינת ישראל למנהיגות היהודית לבין המנהיגות של האזרחים הערבים במדינת ישראל. נתק שהתחיל בסוג של
ברוגז, לאו דווקא בגלל אירועי אוקטובר 2000, היה לי איתך ויכוח על זה לפני כמה ימים, אלא אחרי הבחירות של 1999, שבהם הובטח לציבור הערבי שיהיו שותפים מלאים בממשלה הבאה, שיקבלו תפקידים של מיניסטרים, של שרים בממשלת אהוד ברק ב-1999. לאחר ההבטחה הזאת, 98% מהאזרחים הערבים הלכו והצביעו לאהוד ברק, קיבל יותר קולות מאשר מובארק באותה שנה מהמצביעים שלו. 98% מהאזרחים הערבים הלכו וקנו את כרטיס הלוטו הזה להגיד, אנחנו רוצים שילוב מלא בתוך מדינת ישראל. בפועל, ההבטחה הזאת לא התממשה. זה יצר תסכול מאוד מאוד גדול ויצר סוג של נתק ברמת המנהיגות. אני חושב שנקודה נוספת שחשוב להציג אותה, זה כל התהליך של לא רק חוסר הדברות, אלא צונמי של חקיקה פרטית של חברים בקואליציה וחברים באופוזיציה בכנסת, חקיקה שגזענית, שמטרתה הדרה ודילגיטימציה של האזרחות של האזרחים הערבים במדינת ישראל. זה יוצר אווירה ציבורית מאוד מאוד קשה, שלא עוזרת לשילוב של האזרחים הערבים לא בתעסוקה ולא במקומות אחרים נוספים במדינה. אני חושב שאנחנו רואים גם כן מגמות בתוך החברה הערבית שהן גם כן מאוד מאוד מסכנות את התהליך של חיים משותפים. בעיקר אני רוצה להצביע על מגמה הקשה ביותר של הצבעה ברגליים. פחות ופחות אזרחים ערבים הולכים להצביע בבחירות לכנסת, למרות שהם יודעים מה זה התרגיל ללכת להצביע. אז בבחירות האחרונות, בשנה האחרונה של הבחירות, 88% מהאזרחים הערבים הצביעו לרשויות המקומיות, ורק 53% הצביעו לכנסת. ועל פי סקרי עומק שאנחנו בודקים בתקופה האחרונה, כנראה שהאחוז היום מתיישר בסביבות ה-38-40% שרוצים בכלל ללכת להצביע. הצבעה ברגליים זה סוג של התנתקות של האזרחים הערבים מהעיקרון ההשתתפות. אני רואה שזמני תם, אבל אני רוצה רק שקף אחד להראות לכם. יש מודלים, יש דרכים, יש פתרונות. זה לא בעיה בלתי פתירה. הבעיה יכולה להיפטר בעשייה ממשלתית, אבל גם בעשייה של שותפים בשטח, ארגונים בשטח, שמפתחים תכנים ופרויקטים בתחום החינוך. דוגמה אחת, חינוך לדו-לשוניות. אתם יודעים שיש מדינות בעולם שיש בהן לאומים וקבוצות אתניות שונות ולשוניות שונות, ועובדי ממשלה לא יכולים להתקבל להיות עובדי ממשלה אם הם לא דו-לשוניים. אני מייחל ליום שעובד לא יכול להתקבל לנציבות שירות המדינה אם הוא לא דו-לשוני. זאת אומרת, חבר'ה, תלכו ללמוד ערבית, זו שפה רשמית של מדינת ישראל. ככה ממסדים שינוי במדינה שיש בה חיים משותפים. עוד כמה נקודות אני משאיר לכם, אנחנו נחזור אליך, מוחמד, אנחנו נחזור טוב, אליך. השתקת אותי יפה. קודם כל, אל תשתמש במונח, זמני תם, הזמן שלך אף פעם לא תם, זמן הדיבור נסתיים. אנחנו רוצים שתישאר איתנו לנצח. אני האזרח הערבי, קם בבוקר, פותח חלון, מסתכל, מקבל שוק. תשתיות באמת לא רלוונטיות למאה ה-21, כל הנושא של חוסר פארקים ציבוריים, כל הנושא של תאורה, רחובות, ארגון בנייה. בנוסף, כמובן, לבעיה היא הכי בוערת, שזה תוכניות מתאר ובנייה ביישובים הערביים, בכפרים ובערים. ואני מסתכל, האזרח הערבי, ליישוב אחר, יהודי, שנמצא מול החלון שלי, במרחק של כמה קילומטרים, ואני רואה תמונה פסטורלית, הכל יפה, מאורגן, תאורה, כבישים, הכל מסודר. וזו שאלה שבאמת נוגעת מאוד קרוב לנושא של, אם תקראו לזה, דו-קיום, שכנות, חיים משותפים. איך אפשר באמת לבנות חיים משותפים כשהאזרח הערבי רואה את ההבדלים האלה? על השאלה הזאת, איש אחד יכול להשיב ממשתתפי הפאנל, הוא מר שלמה בוחבוט, ראש העיר מעלות תרשיחה, יושב ראש מרכז השלטון המקומי בישראל, יושב ראש אשכול גליל מערבי, לשעבר חבר כנסת, יושב ראש פורום יישובי קו העימות, יושב ראש הרשות לפיתוח הגליל, מחבר להיות ראש העיר 2007, חתן פרס לורד מרקוס זיו על מפעל חיים לדו-קיום בין יהודים לערבים. מר שלמה בוחבוט, איך אפשר?
אמן, אמן, נכון? אמן. אתה יודע מה זה אמן? אמן זה אמונה. אמן, השאלה באיזה יישוב הסתכלת. אם היית מגיעה למעלות תרשיחה והיית מסתכלת במי תרשיחה למעלות והפוך, היית רואה שני יישובים יפים, נקיים ומטופחים ומסודרים. עכשיו, אולי אני קצת ארגיז קצת כמה חבר'ה מהפאנל שלי, כי אני רוצה קצת לעשות שינויים. קודם כל, השלט חייב להיות שונה, לא דו-קיום. חיים שותפים, לא דו-קיום. אני יודע שערבי ישראל בצדק מתנגדים לסיסמה הזאת דו-קיום, אלא איך אנחנו חיים משותפים. ותרשו לי קצת לחזור אחורנית. האמת היא, כתבתי משנה סדורה, כמו שצריך לכתוב, מה אני צריך להגיד, מה אני לא צריך להגיד, אבל אתם יודעים שלפעמים אחרי שהפאנל מתחיל, אתה רוצה לזרוק את הניירות ולדבר מהלב, ואני רוצה לדבר עם הלב. אני כותב כל יום שישי בכל אל-ערב. יש לי מאמר קבוע, יש לי מתרגם מתרשיחה, חבל מאוד שאני לא כותב בערבית, אבל יש לי מתרגם מצוין. אני מקבל הרבה עדים חיוביים, ואני כותב כתבות לא פשוטות. כתבות מרגיזות את המגזר הערבי. לפני שבועיים כתבתי על נושא של גיוס לצהל או שירות לאומי. רבותיי, לא קיבלתי צלצול אחד משום ראש רשות וכעס. וכתבתי, הגיע הזמן לעשות חשבון נפש. וכשמחמד ידידי אומר שבמגזר הערבי הולכים ויורדים מבחינת הכנסת, הם לא מצביעים למפלגות ציוניות. גם מצביעים, אבל מפלגות ערביות. ומפלגות ערביות צריכות לעשות חשבון נפש, למה ולמה יש ירידה. ואני אגיד לך גם מדוע. בדיוק מה שאנחנו עושים בשולחן הזה. כשאני נבחרתי להיות ראש מועצת מעלות תרשיחה, אני באתי לכפר ואמרתי, רבותיי, אני לא מתעסק עם הנושא של השלום עם הפלסטינאים. אותי מעניין מה קורה בתוך העיר. עם הביוב, עם המים, עם מערכת החינוך, עם הבינוי. אם אני אהיה בכנסת, אני אעסוק. ואני שמחתי, כשהייתי בכנסת, הייתי בין אלה שהצביעו על הסכמי אוסלו, ושמעון פרס, שיחיה, בשעה 3:00, הוא אמר, אני רוצה שלום כמו במעלות ותרשיחה. חייבים להחליף את הדיסקט. רבותיי, בשנות ה-70, ערי הפיתוח היו ערים של בכי, ותנו לנו, ואנחנו רוצים לעשות ולא נותנים לנו. קודם כל, מוחמד, תשכח ממדיניות ממשלתית. אני מתפלא עליך. איזה מדיניות ממשלתית יש במדינה הזאת? האם יש מדיניות של תעשייה במדינת ישראל, בפיזור אוכלוסייה, בפיתוח הכפר הערבי? אין מדיניות. לכן, אם אין אני, אין מדיניות. למה? יהוד הגליל זה לא מדיניות? סליחה, אין יהוד הגליל. זה לא נכון. אין יהוד הגליל. זה סתם סיפורים. סליחה, עם כל הכבוד. סליחה, בין קרמיאל למעלות, הציר הזה, קרמיאל, מעלות, שלומי, נעריה, אקו, 68% ערבים. אז זה יהוד הגליל? זה לא נכון. וצריך להפסיק להסתכל על הדברים האלה. ולבוא, קודם כל, לשנות. איך אנחנו משנים? התפיסה הפוליטית חייבת להשתנות. לא חז וחלילה להצביע למפלגות ציוניות, מקומית. תנו לראש העיר לעבוד. ברגע שיש חמולות ומצביעות עבור החמולות, לא נותנים לאנשים לעבוד. מי שמתכנן, רבותיי, תוכנית מתאר, תשתיות, בינוי, זה ראש העיר, אני ראש העיר. ואני שמח שבשלטון המקומי היום, שאני עומד בראשו, אנחנו פועלים להעצים את ראשי הערים, לתת להם את הכלים איך לפנות. לפעמים אנחנו, אני כבר 36 שנה ראש עיר, ואני כל הזמן לומד איך אני פונה לסוכנות ואיך אני מגייס תרומות, לתת כלים לראש עיר שנבחר ולפעמים מכשילים אותו. ואתה יודע מה? אני לא מקבל מה שאומרים שם בממשלה, שבכפר הערבי לא גובים מספיק ארנונה, כל שטויות מצגבניות. צריך לשנות את הדברים מהיסוד. אנחנו צריכים לעשות הפרדה בין מה שקורה בתוך היישוב לכל הסיפור הזה של הפלסטינאים והזהות.
בואו ננסה לשנות את הדברים. בואו נכין תוכניות מתאר, שבאמת צריך להבין, תוכנית מתאר זה הכל. זה חינוך, זה רווחה, זה חיזוק כלכלי. איך אנחנו מחזקים כלכלית את הכפר הערבי? אתם יודעים שהרבה מאוד משפחות עוזבות את הכפר ועוברים אצלי במעלות. יש לי שכונה, 50% מהשכונה, אנשים שבאו מכל האזור הערבים. ולומדים בגני ילדים במעלות, וכשהילד מסיים את גני ילדים הולכים ללמוד בתרשיחה. ואתם יודעים מה הם אומרים לי? אנחנו כל כך מאושרים להכיר אחד את השני, ואנשים האלה באו על מנת להטיב עם עצמם. לכן אנחנו חייבים לשנות, להפסיק להגיד אנחנו מקופחים ואנחנו זה. קחו את העניינים בידיים. יש היום ראשי מועצות מעולים שמנהלים את הכפרים בצורה מצוינת, והם מקבלים תקציבים ויש להם תוכניות מתאר ויש אנשים מצליחים. קחו לכם את ידידי הטוב דוקטור ברהום, הוא לא מחכה למדיניות הממשלתית. מדיניות ממשלתית בכלל לא מעניין אותה, בית חולים נעריה או בתי חולים בפריפריה. אבל 5 שנים שהוא נמצא בבית החולים, אף אחד לא מרגיש, והוא אומר לו, אתה ערבי או לא ערבי. אנחנו כולנו תומכים בו ועובדים, והוא עושה עבודה מצוינת. למה? כי לא מחכה למדיניות. לכן אני בא ואומר, בוא נשנה את האווירה. לא נגיד כיפוח, בוא נכין תוכניות, בוא נעשה דברים על מנת שתוך 5, יש לנו תוכנית היום במרכז שלטון המקומי, שאנחנו מגישים אותה לממשלה, ואני מקווה שבאמת יש שינוי. ואני בסיום הדברים שלי, אני קורא לאנשים, יש במעלות באוקטובר, זה כבר השנה השישית, שקרן אברהם שותפים, מה שנקרא חיים משותפים, אנחנו הולכים להפוך אותה לעמותה, שלא רק תדבר, אלא תקיים דיונים על כל מה שאמרתי, ובמשך השנה ביחד עם כל הגורמים, ואני באמת מברך את קרן אברהם שעושה עבודה נפלאה, והלוואי וכולם היום מדברים ערבית וכותבים ערבית, אתה יודע מה, כך פרויקט גם אותי, אני אשמח מאוד, אבל אני מדבר ערבית מרוקאית, את זה אתה לא יודע. תודה לכולם. תודה רבה לך מר שלמה בוחבוט. אנחנו נחזור אליך, כי ישנה בעיה מרכזית גם, במיוחד כשמדובר על ועדה קרויה, והרבה מספר רב של רשויות מקומיות, חבל שהגענו למצב הזה שהוא נוגד את כל יסוד הדמוקרטיה של תושבי עיר או כפר שבוחרים את ראש העיר, אבל נבדוק אחר כך איך אפשר להתגבר ולעבור את המכשול הזה. מי שהכי קל לו בפאנל הוא כמובן רופא. למה? כי חולה הוא חולה, רופא הוא רופא, יש את קסם אבו קראט, מה שאנחנו קוראים לו, ומחלה היא מחלה, והיא לא מבדילה, תאמינו לי, המחלות לא מבדילות בין ערבי ויהודי, כולם בסופו של דבר מגיעים לבית חולים, זקוקים לטיפול, זקוקים לניתוח, ואני יודעת אישית גם שלא היה קל, זה לא היה קל, לבחור בשם מסעד ברהום, זה שם ערבי, להגיע למעמד של מנהל בית חולים נהריה, שהוא בית חולים גדול, תקציבים אדירים, לא רק זה, גם תוכניות לעתיד שאמורים לפתח. היו מכשולים, היו אנשים שניסו להגיד לא, וליד אבו קרים, שמעתם את הפרסומת, וזה גם קרה לאחרונה במכללת אחווה, גם כאילו מה עליין, כאילו, אבל היו, בדיוק, כל הכבוד, אבל זה לא קל. ואני זוכרת במסגרת התוכניות שאני מגישה, באחד הרעיונות עם רופא בכיר מאוד, אמר, הלוואי ויכולתי להביא את כל הפוליטיקאים לבלות יום אחד איתי בבית חולים ולראות מה זה לנסות להציל חיי אדם, לא משנה אם הוא ערבי או יהודי, אולי ככה יהיה להם קצת סוויץ' בדרך המחשבה ואיך שהם מנהלים את הפוליטיקה שלהם.